תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני ובאולם זה הסרטון של היום הולך להיות סרטון סופר כיפי, כי הוא משלב שני דברים שאתם בטוח אוהבים. אחד, DIY, מי לא אוהב DIY, ושתיים, דרכים זולות מאוד לגרום לאור שלכם לראות יותר טוב. כן, אז היום בסרטון אני הולכת להראות לכם 4 מסכות DIY מדברים שבטוח יש לכם בבית שהולכים לעשות את האור שלכם מושלם. מסיכה אחת שמבהירה פיגמנטציה, מסיכה שנייה מטפלת באקנה ובצלקות אקנה, המסיכה השלישית תעשה לכם שפתיים מושלמות, והמסיכה הרביעית תרגיע את האור שלכם ותיתן לו מלא לחות, תאזן אותו, תטפל בגוון אור לא אחיד, תטפל בקמטוטים, ותכלס, חוץ מקפה, היא עושה הכל. איזה בדיחה של זקנים, אומייגאד. אז אם אתם רוצים לדעת איך לטפל באור שלכם בתקציב מאוד מאוד נמוך, אבל לראות תוצאות מדהימות, אז תמשיכו לצפות. המסיכה הראשונה זו מסיכת ההבהרה, אבל תכלס היא עושה הרבה יותר מזה. כל מה שנצטרך זה בננה בשלה, לימון, מזלג כדי למעוך את הבננה, וקורקום רגיל שיש בכל בית. נתחיל בלקלף ובלמעוך את הבננה, ושלא תעזו לזרוק את הקליפה, אנחנו נצטרך אותה בהמשך, אתם לא מבינות כמה היא מדהימה. בבננה בעצם יש מלא רכיבים מדהימים לאור שלנו, מלא ויטמינים, מגנזיום, חומצות אמינו, אבץ, היא עוזרת בעברה של פיגמנטציה וצלקות, נותנת לחות, מעודדת החלמת פצעים ואקנה, ובעצם מחזקת ומגמישה את האור כולו. לזה אנחנו נוסיף מיץ מרבע לימון. בלימון, כידוע לכם, יש מלא נוגדי חמצון וויטמין C שמבהיר ומחזק את האור, מעודד ייצור קולגן ומעודד את חידוש האור. מערבבים יחד ואז אפשר לעבור לקורקום שלנו. אני הולכת להוסיף חצי כפית קורקום לתערובת, וקורקום זה פשוט רכיב מדהים, הוא אנטי דלקתי, הוא נוגד חמצון, הוא מבהיר פיגמנטציה וכהויות כמו כהויות מתחת לעיניים, הוא סימני אקנה, הוא פיגמנטציה מהשמש, הוא עוזר בהחלמת פצעים, הוא מחזק את האור ומאחד את הגוון שלו. כל זה נערבב ביחד עד שזה נראה בערך ככה. ואז אפשר להתחיל בשלב הראשון, שזה בעצם לעשות מסאז' לפנים עם קליפת בננה. תעשו את זה בערך 2 דקות, אפילו 3 דקות, ותתמקדו באזורים שיש לכם פיגמנטציה, או צלקות אקנה וכל הדברים האלה. קליפת בננה זה דבר מדהים, יש בה את כל הדברים הטובים שיש בבננה, רק פי מיליון, והיא מדהימה להבהרה והחלמה של האור. אוקיי, בשלב הזה אפשר להתחיל עם מסיכה עצמה, אני מורחת אותה עם מברשת מייקאפ, זה הרבה יותר נוח ככה. זאת באמת מסיכה מדהימה, היא מתאימה לכל סוגי האור. אם יש לכם אור יבש מאוד, מומלץ להוסיף למסיכה קצת שמן קוקוס או יוגורט. היא מנקה, היא מבהירה, היא מחזקת את האור, ומומלץ לעשות אותה פעם עד פעמיים בשבוע. נחכה בערך 10 דקות, רבע שעה לפני שאנחנו שוטפות את המסיכה. וכן, התחלתי פה לרקוד כי התחיל לשמם לי, אבל בתכלס לא מומלץ, זה נשפח, זה מלכלך, וכן, לא כדאי לעשות את זה. כן, אז אחרי בערך רבע שעה אני שוטפת את הפנים, והאור שלי סופר חלק, סופר נקי, סופר נעים. אני אוהבת להשתמש במסיכה הזאת גם בבית צ'כי, זה ממש עוזר לעשות דיטוקס ולהעלים את כל הפיגמנטציה הזאת שקורית אחרי שמגלחים, אתן יודעות על מה אני מדברת. המסיכה הבאה היא מסיכה מדהימה בשביל מי שסבלת מאקנה, מפיצעונים, משחורים, מנקבוביות חסומות, והיא סופר פשוטה, מורכבת רק משני רכיבים, חומץ תפוחים ומים. אני לוקחת כאן 2 כפיות של חומץ תפוחים ומערבבת אותם יחד עם 2 כפיות של מים. אני לא ממליצה להשתמש בחומץ תפוחים לא מדולל, במיוחד למי שיש לה אור רגיש, זה יכול ממש לגרות את האור ולפספס את כל המטרה של המסיכה הזאת. אז אחרי שערבבנו את החומץ עם המים, פשוט לוקחים צמר גפן ומניחים אותו ומספיגים אותו לתוך האור. שימו לב, צריך להספיג אותו פנימה ולא למרוח אותו החוצה. חומץ תפוחים ידוע כסוג של נוזל קסם. הוא אנטי-בקטריאלי, אנטי-דלקתי, הוא מכיל מגוון רב של מינרלים וחומצות אלפא-הידרוקסיות. הוא עושה פילינג לאור, מנקה נקבוביות, ספח שומן, הוא מטפל בחיידקים של האקנה ועוזר לטשטש סימנים וצלקות. מחכים בין 5-10 דקות עם החומץ עלינו, ואז מנטרלים את הפעולה של החומץ עם מים קרים בלבד. אתם תראו תוצאות מאוד מהר עם המסיכה הזאת, אבל שימו לב, זה אומנם חומר טבעי, אבל הוא מאוד חזק, ולא הייתי ממליצה לעשות את המסיכה הזאת יותר מפעם או פעמיים בשבוע. אז המסיכה הבאה זו מסיכת פילינג מדהימה לשפתיים, גם היא מאוד פשוטה. אני מתחילה בלהוסיף כף של מלח גס או מלח ורוד, מה שיש לכם בבית. למלח אני מוסיפה תבלינים חמים כמו קינמון, ציפורן, ג'ינג'ר, שהם בעצם אלה שינפחו לנו ויתנו מראה בריא לשפתיים. נוסיף לזה כפית של שמן זית כתית מעולה, שנותן מלא לחות. וכפית של דבש טהור, שהוא אנטי-בקטריאלי, מרקח את האור, במקרה הזה את השפתיים, ומשמר לחות. מערבבים הכל ביחד, עד שיש עיסה חומה וגרגרית שכזאת. ואז כל מה שצריך לעשות זה בעצם למרוח את העיסה הזאת על השפתיים, בתנועות סיבוביות, גם למעלה, גם למטה, גם מסביב, שבעצם יסירו בעדינות את כל האור היבש.
אחרי בערך שתי דקות של מסאז' שוטפים את השפתיים, זה טעים, אל תדאגו. והתוצאה היא שפתיים רכות בטירוף, בלי אור יבש בכלל, וקצת נפוחות בזכות התבלינים שאוספנו. אז המסכה הבאה מטורפת היא סוג של מולטיטאסקינג, והיא מתאימה לכל סוגי האור. היא מרגיעה, מנקה, מאזנת, נלחמת באקנה, בשחורים, קמטוטים, פיגמנטציה, ומרככת, מגמישה ונותנת לחוט והגנה, והיא פשוט קסם. אז אנחנו מתחילים עם שתי כפות של שיבולת שועל, שמכיל נוגדי חמצון, הוא אנטי דלקתי, מרגיע את האור, מנקה אותו ומאזן אותו, נותן לחוט ועושה פילינג עדין לאור מבלי לגרות אותו. השרתי אותו עם שתי כפות מים, כדי שכל התכונות האלה שלו יצאו החוצה ויופעלו. עכשיו אני מוסיפה שתי כפות של יוגורט טבעי, שממש עוזר לאור, הוא פרוביוטי, הוא בעל תכונות מרגיעות, מרקחות ומעניקות לחוט, ובזכות החלב שבו הוא מכיל חומצה לקטית שעושה פילינג עדין לאור מבלי לגרום לפיצונים או גירוי. לזה אנחנו נוסיף דבש, שהוא כמובן אנטי-בקטריאלי, מבהיר, מעודד החלמה של פיצונים וצלקות ומעניק לחוט. נערבב את הכל ביחד. ואם יש לכם אור מעורב או שומני כמוני, תוסיפו גם תות אחד מעוך לתערובת, הוא מלא בנוגדי חמצון וויטמינים, וזה יעזור להילחם בפיצונים, יאזן שומן ויבהיר את האור. את התערובת הזאת לא אוכלים, למרות שטכנית אפשר, ומורחים על כל האור עם מברשת מייקאפ בשכבה עבה ויפה. מומלץ למרוח גם על הצוואר ותכלס, על החזה, על הידיים, על כל הגוף, אם יש לכם כוח לזה. ממתינים 10 דקות רבע שעה ושוטפים עם מים קרים. אתן יכולות לראות שהפנים שלי נראות ממש טוב, הן חלקות, נעימות, רכות, והתחושה אחרי המסכה הזאת פשוט מדהימה. זהו, אלה היו 4 מסכות הכי טובות שתוכלו להכין בבית, מרכיבים שיש לכל אחד, ובזול. כן צריך להקפיד עם המסכות, ואיזו מסכה שמחרתם לכם, תקפידו איתה, תעשו את זה פעם פעמיים בשבוע, כדי באמת לראות תוצאות כמו שצריך. למשל, המסכה עם הבננה, אם מקפידים עליה פעם בשבוע, היא עושה תוצאות וואו. אבל צריך להקפיד. נכון שכבר אחרי הפעם הראשונה רואים קצת הבדל, אבל ההבדל המשמעותי זה יהיה אם תקפידו לפחות חודש כל שבוע לעשות את זה, אתם תדעו לי. זהו, זה הכל היום. אל תשכחו להירשם לערוץ אם עוד לא נרשמתם משום מה. תלחצו על הכפתור האדום למטה סאבסקרייב, ותלחצו על הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שסרטון חדש עולה. אני מחכה לכם פה בתגובות ביוטיוב למטה, וכמובן גם באינסטגרם שלי. מחכה לכם שם עם מלא תכנים כיפים מגניבים נוספים, ולכל שאלות או בקשות או מה שאתם רוצים, אני שם. אני אוהבת אתכם המון המון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!